שלא ידע מי הוא, כאילו הוא נכנס לחקור, כאילו אחד מהחוקרים. נכנס מתיישב לדבר איתו בחדר שלו, שואל אותו שאלה, הוא אומר לו, תגיד לי, אני משתדל לומד תנ"ך, אני משתדל ללמוד תנ"ך, ויש לי שאלה, בתחילת ספר בראשית, כשאדם אכל מעץ הדעת, כתוב שאלוקים שואל את האדם, אייכה? אז הוא שואל, תגיד לי, מה, אלוקים צריך לשאול את האדם, אייכה? מה זה, איזה מין שאלה הזאת? אלוקים לא יודע איפה האדם נמצא, מה זה אייכה? הוא התחבא מאלוקים? מה זה אייכה? אז האדמו"ר הזקן אומר לו, תדע, תסתכל ברש"י ותראה, אלוקים רצה לפתוח אותו בדיבור, מה שנקרא, איך להיכנס איתו בדיבור, אז הוא שאל אותו אייכה. הוא אומר לו, לא, אני רוצה לשמוע מה אתה רב גדול, אתה שמענו שאתה רב גדול, תגיד אתה מה אתה אומר. ואז הרבי ענה לו משפט, שהמשפט הזה צריך לצלצל אצלנו. הרבי אומר לו, אתה מאמין שהתורה היא נצחית? התורה זה לא רק ספר סיפורים שהיה בעבר, התורה היא נצחית. והשאלה אייכה, זו שאלה שהקדוש ברוך הוא שואל כל אחד ואחד מאיתנו, בכל מצב אייכה. הוא שואל אותך, תגיד לי, מה אתה עשית בעולם? והרבי נקט את מספר השנים שאותו שר היה, נניח 50, 60, הוא אומר לו, יהודי, אדם בן 50, אלוקים שואל אותו, תשמע, אתה כבר עברת 50 שנה מהחיים שלך, מה עשית, איזה דברים טובים עשית בחיים, אייכה, איפה אתה בעולם? זו שאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו. כמה מהשנים שלנו הולכים לנו לבזבוז? כמה מהזמן שלנו, כמה אנחנו בכלל מנצלים מהפוטנציאל שלנו? מישהו שמע כמה המדע אומר? כמה המדע אומר שאנחנו, כל אחד מאיתנו מנצל את הפוטנציאל שלו בעולם. שמעתם כמה? 10%, זה כבר אתה הגזמת, אספת מע"מ. המדע טוען שאנחנו בסביבות 5%, במקרה הטוב, אנשים מיוחדים מגיעים ל10% מהפוטנציאל שלהם. זה רק לחשוב שאנחנו חיים פה בעולם 70, 80, 90 שנה, ולא עשינו 90% ממה שיכולנו לעשות לא עשינו. זה לא יאומן. עכשיו אפשר לראות את זה. יש אנשים שאתה מסתכל עליהם, אתה אומר, תשמע, זה הפוטנציאל שלהם, אתה לא יכול לדעת מה מסוגלים. בדיוק, איפה ישבתי? ביום חמישי שלנו בגלמק. אני חושב ששם סיפרתי. אני תמיד מסתכל על אשתו של רבי עקיבא, ואני לא מבין מה עבר עליה. מה עבר עליה? איך היא פתאום החליטה? על סמך מה? לעזוב את הבית של אבא שלה, מולטי מיליונר, ללכת לישון על קש ותבן, להתחתן עם אדם בן 40, גרוש פלוס אחד, שלא יודע א' ב', לא יודע קרוא וכתוב, שמאלן, שצועק מי ייתן לי תלמיד חכם על נפשנו כחמור, מה עוד? שונא! אחד שלא מפריע לי, זה עוד מפריע לי. אנחנו שנים עם זה. הם חיים עם זה. שונא חכמים כפשוטו, מה היא מצאה בו? מה היא מצאה? איך היא ידעה שאם היא תשלח את הבן אדם הזה ללמוד 12 שנה, הוא יצא רבי עקיבא? מילא אנחנו יודעים לאחר מעשה, אנחנו חכמים שלאחר מעשה. כן, זה יצא רבי עקיבא. כתוב שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה נתת תורה לו ולא לי? למה נתת לי ולא לו? למה הוא, רבי עקיבא, לא קיבל את התורה? תראו מי זה רבי עקיבא, ומי זה היה רבי עקיבא הזה? עד גיל 40 לא ידע צורת אות, רועה צאן, אלמוני, עובד אצל אבא שלה, אחד העובדים הכי זוטרים של אבא שלה. מה היא ידעה? האמת היא, מאיפה היה לה כזה רנטגן? לדעת שאם היא תתחתן איתו ותשלח אותו ללמוד, הוא יצא רבי עקיבא. מאיפה היא ידעה את זה? אני באמת כל פעם שאני חושב על זה, אני אומר, היו לנו כאלה צדיקות בעולם, היה פעם איזה כנס לנשים, הייתי צריך לדבר, זה היה י"א חשוון. אמרתי להם, תראו, היו לנו כמה צדיקות שאנחנו לא כך שמים לב. הגדלות של רחל אימנו, והגדלות של רחל אשתו של רבי עקיבא, זה אי אפשר להבין את זה. רחל, שחיכתה 7 שנים לחתונה, אני לא מדבר עכשיו על יעקב של רומה, היא חיכתה 7 שנים לחתונה. מישהו מאיתנו מבין מה זה לחכות 7 שנים לחתונה? 7 שנים היא מחכה ליום החתונה, וביום החתונה אבא שלה בא ואומר לה, את לא הכלה, אחותך. עכשיו רק לחשוב לרגע, אם יעקב היה אחר כך אומר לה, את שיתפת פעולה עם הפשע הזה? הרי אני 7 שנים מחכה לך, ואת שיתפת פעולה עם הפושע הזה, עם אבא שלך.
אני עוזב את הבית, אני אותך לא לוקח אותך. הייתה מפסידה את כל החיים שלה. כן, אם נחשוב קצת בהיגיון שלנו, לא להסתכל על רחל אמנו. אם היא הרי לקחה סיכון שגם בעלה יגיד לה לא. שאני לא מתחתן איתך, הרי היא שיתפה פעולה עם הפשע הזה. אבא שלה בא ואמר לה, את לא הקלה. תני את הסימנים שהוא נתן לך, ואחותה נכנסת. עוד אחותה נכנסת במקומה. הרי זה הרי לא יאומן. איזה צדקות זה. ולכן אשתו של רבי עקיבא, אני בכלל לא מבין אותה. איך היא עשתה את הדבר הזה, ללכת להתחתן עם מישהו מה מצאת בו? אלא מה? יש כאלה שרואים בבן אדם רק את מה שרואים, ויש כאלה שרואים בבן אדם הרבה יותר. רואים בבן אדם הרבה יותר. כשאדמו"ר הזקן אמר אייכה, זו שאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו אייכה. אולי גם פה יש איזה כאלה עקיבות כאלה? אולי יש לנו בסביבה שלנו עוד כמה כאלה עקיבות שאנחנו לא יודעים עליהם? אם לא רחל, מה? יש פה כמה. יש כאלה. אני ראיתי פה ברבנות, יש פה כמה כאלה צעירים, חבל על הזמן. אני יכול להגיד לכם שיש לי סיפורים גם על כאלה שאני לא האמנתי עליהם. לא האמנתי, אבל אני לא מבין גדול בנשמות, ואני עוד לא איזה רבי גדול של להגיד לכם שאני מבין, אבל יש אנשים שבהתחלה היה נראה לי מבט חיצוני שזה כלום, ופתאום אתה רואה מה האנשים האלה מסוגלים לעשות. איזה יכולות, איזה נתינה, איזה צדקות. הכרתי יהודי, אני לא יודע, טוב, אתה מתציר ממני קצת, אז זה לא... יהודי בבני ברק, קראו לו דוד לייב, אני לא זוכר שם ככה שלו. יהודי, ניצול שואה, לא היה לו ילדים, חי מהיום שהוא הגיע מהשואה, הוא קיבל חדר בבני ברק בשיכון ויז'ניץ, עם מיטה, חדר אחד, הוא כל ימיו יהיה שם. הבן אדם הזה עשה מה שהמון עמותות ומוסדות לא עושים כל החיים שלו. היה שנורר שאוסף כסף, חבל שהיה לו רק 2 ידיים, כי אם היה לו 4 היה צריך לעשות פי 2. אסף כסף ב2 ידיים, היה נכנס, היה קם בבוקר, שמעתם מה? יהודי מיוחד, יהודי עם זקן גדול, היה לו כיסים שאשתו הכינה לו כיסים עם עד למטה, כדי שיכנס כל הכסף כל הזמן. אין קבלות, אין עמותה, אין דין בחשבון. הבן אדם הזה החזיק ים של אלמנות ויתומים וחיתן אותם וקנה דירות. הכל, הוא היה נכנס מהבוקר. יש פה פקיד מס הכנסה, תיזהר, שלא יודע, אתה מתח פה את כל... אני רוצה לכם את החטאים שלי, את החטאים שלו, שלא בעולם האמת. אני הכרתי את היהודי הזה מ-5 בבוקר, היה מתפלל מניין ראשון, יוצא מניין אחרי מניין. הולך לאיצקוביץ', הולך לחוף דסלר, לפאי, לפה, אני מבני ברק במקור. עובר בית כנסת, אוסף עם 2 ידיים ומכניס, ונותן ברכות, שתזכה להיות, כבר כולם הכירו, אז עוד לא היה תופעה היום, באים לבית כנסת, ובממוצע יש לכם איזה 3-4 כאלה שעוברים לכם בתפילה, אז עוד לא היה. הוא היה, תראו, כן, מי שלא מכיר את התופעה הזו, זה היום ונורא. הוא מהחלוצים. הוא מהחלוצים. הוא היה החלוץ, לא החלוצים. החלוץ, עובר, גומר את זה, מתחיל ללכת לבריתות, איפה יש אולמות של בריתות. גומר את זה, הולך לחתונות. היו אומרים לו, דוד לייב, הוא היה נראה, אולי כזה דק. היות הוא ויז'ניץ, אז הגרביים שלו, מהברכיים, הולך הגרביים, היה נראה כמו רגליים של תרנגול. כאלה, ספורט, כל היום ספורט. היו אומרים לו, בוא תתיישב, דוד לייב, תטעה משהו, חתונה, כמו בלילה, חשוב על כל היום. אז הוא אומר, לא, מה אם עובד בין השולחנות, ועושה עם 2 הידיים. פונה להם ולהם, יהודי מיוחד. ממלא כיסים, היו בחורים שהיו באים רק לעזור לו, אחר כך לפרק, ללכת עם זה, להחליף את הכסף, והיה מחלק. יהודי מיוחד. מי יכול לדעת יהודי כזה? כמה אלמנות ויתומים הוא מסכן, לילדים הוא לא היה לו. ישן במיטה שהוא קיבל מהסוכנות, עד יומו האחרון, חדר אחד, לא, כלום. לא לקח שקל, לא התפרנס משקל, רק מהביטוח לאומי, וזהו. הוא היה עולה לו אוטובוס, סיפורים היה בבני ברק, היה עולה לו אוטובוס, והיום אל הנהג, אני קופץ רק תחנה אחת, ואני צריך לבנס השני. אז היו נהגים שהיה לה טוב, נעלה, מה, אתה תשלם כל פעם על תחנה. היה פעם נהג שהיה קצת חצוף, הוא אמר לו, בוא, אני קופץ רק תחנה אחת, כי אני ממהר לאיזה ברית או משהו שכבר כולם... אז הנהג הכניס לו סתירה. הוא אומר, מה זה אתה לא משלם? אז הוא אומר לנהג, טוב, זה היה בשבילי, עכשיו, מה עם העניים? זה לא, זה היה בשבילי, מה עם העניים? עכשיו, יש אנשים, והוא נראה יהודי פשוט, אבל יהודי בעל חסד שאי אפשר לתאר. אני אומר, אנחנו לא יודעים מה יש בתוכנו. כמה יש כאלה? והאדמו"ר הזקן כותב, כל אחד יש לו את היכולת שלו, מה שהוא יכול לעשות, ואנחנו יכולים לעשות המון. אני יכול להגיד לכם שאני ראיתי, הרבי מלובביץ' שלח שליחים לכל העולם.
בכל העולם יש אלפי שליחים. אני ראיתי בעצמי כאלו, שיש, מהזמן שלי, אני כבר הגעתי לקריית אתא לפני 41 שנה, אז הוא שלח אותי לקריית אתא, ולא ידעתי למה, ולא רציתי להיות שם, זה האמת. לא רציתי בקריית אתא, בלי לפגוע בתושבי קריית אתא פה. אני דווקא לא, אני רציתי קריית טבעון. הרב, זה מצולם, זה ילך בסוף לקהילה. יודעים כולם, כולם יודעים את זה בקריית אתא שלא רציתי, וכתבתי לרבי שאני רוצה ללכת לקריית טבעון, ואז לא היה בקריית אתא יש הרבה דתיים, יש פה עדים. לא צריך אותי כאדם דתי בקריית אתא, רציתי ללכת לקריית טבעון, לא היה שם, התחיל בית ספר חב"ד שם, בית ספר דתי, והיה ממש בחיתולים, ממש בהתחלה. אשתי כבר קיבלה שם עבודה, אמרתי, אני הולך לקריית טבעון. כתבתי לרבי עוד פעם, הוא לא נתן לי ללכת, לא, אני אהיה בקריית אתא. והוא השאיר אותי בקריית אתא, ונתן לי אולי ללמוד את הרבנות, דברים. עכשיו, מאיפה הוא ידע שאני צריך להיות בקריית אתא, ולמה? ובאותו זמן, חברים שלי אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, היו כאלה, דיברתי, דיברתי לפני כמה דקות, לפני שנכנסתי, יש מישהו משותף שעבד איתכם, אתם אולי הכרתם אותו, בראון, שהיה פה כמה שנים. אני פוגש אותו לפני שבועיים, הוא הגיע לפה לכמה ימים, הוא היה פה. יום כוכב. יפה, הוא במישקולס. הוא מגיע, הוא נוסע לשליחות, אין לו מניין. עוד אין מניין. בעזרת השם, כל שני חב"ד שהגיע למקומות כאלו, בא למקומות שאין מניין של יהודים. אחי יצא לגרמניה לפני 32 שנה, 33 שנה כבר. יצא לגרמניה, היה החב"דניק הראשון לגרמניה אחרי השואה, ולא היה להם מה לאכול אוכל כשר, לא היה לו כלום. היום יש כאן 34 שלוחים בגרמניה, ברחבי גרמניה, וכל אחד מקים ומקים ומקים. עכשיו, הרבי שולח אנשים, ואומר להם, תעשה את העבודה שלך. בדיוק הייתי בשבת חיי שרה, הייתי בכינוס של השלוחים. שם אצל הרבי, אני נוסע תמיד ליומיים. ישבתי שם בלילה, התוועדנו, היה שם התוועדות, ישב איתנו שליח, שנמצא במקום שמקבל כל יום מפוטין מתנות. מה שהחמאס מקבל מאיתנו, הוא מקבל את זה מפוטין. מתנות, הוא מקבל בלילות, הוא גר בעיר, אין לו מניין, אין לו כלום. עכשיו, אבא שלו גם היה שליח, במקום אחר, גם אבא שלו במקום נידח. כשהסבא שלו נפטר לפני 50 וכמה שנה, לא, והוא בן יחיד היה, יש לו רק אחיות, אין לו אחים, אז הוא אמר, טוב, עכשיו אבא שלי נפטר, צריך ללכת להגיד קדיש. אז הוא כתב לרבי שהוא רוצה לנסוע לאיזה עיר כדי שיוכל להגיד שם קדיש על אבא שלו. הרבי כותב לו תשובה מדהימה. האם לטובת נשמת אביך, ובהלך המילים, לעזוב את השליחות כדי להגיד קדיש, אולי אם אתה תהיה בשליחות ותעשה את השליחות שלך, זה יותר טוב לי לנשמה של אבא שלך? אז הוא הבין את האמת, הוא לא אמר קדיש כל השנה, אבל הוא קיבל החלטה, זה שמעתי מהבן שלו עכשיו, בשבת חיי שרה. מה הייתה ההחלטה שהוא קיבל? הוא נשאר בשליחות, אבל הוא קיבל החלטה שבמקום להגיד קדיש כל יום במניין, אין לו מניין שם. הוא לא עוזב, הוא לא הולך לאכול עד שלא גמר להניח תפילין ל10 יהודים. זה הקדיש. אז הוא היה הולך, וכאן הכירו אותו שם. היה הולך מאחד לאחד, בוא תניח, מחפש עוד יהודי. אחרי שהוא גמר להניח ל10 יהודים, זה השחרית שלו, זה הקדיש שלו. היהודי הזה הקים שם אחר כך בלי עין הרע. אבל ככה הוא התחיל את העבודה. כשהרבי כותב לו כזה דבר של לטובת הנשמה של אבא שלך, שלטובת נשמתו של האבא, מיישרים את השטח לבית חב"ד. מיישרים את השטח לבית חב"ד. הם עושים הדבר מפה? גם וגם. טוב, נאחל להם הרבה הצלחה ושהם יעזור להם כן, שהם יחזרו בשלום ושיסתרו את העניינים שם, ותלוך חתום אהבים מן הארץ. בקיצור, היהודי הזה שהתחיל את העבודה שלו, בדיוק אמרתי את זה שבראון ישבנו בתכניגה, אז הוא הגיע לתספולת, הוא גיס של החתן שלי. הוא גיס של החתן שלי. נכון. הבן שלה שלו הוא חתן שלו. הוא היה החתן שלי. אנחנו בקצת משפחות. גם הוא, אותו זה המשפחות. כן. אז ישבנו ביחד, ישבנו כזה עם בראון. אז עוד אין לו מניין, הוא במישקולס. המקום שפעם היה הרבה יהודים, אבל הוא יהיה לו מניין, עוד יהיה בעזרת השם מניין ויעשה. אבל ככה השלוחים של חב"ד התחילו. היו כאלה שלא היה להם מה לאכול, שלמצוא אוכל כשר זה היה נדיר שבנדיר. אני באתי לבקר את אחי בגרמניה לפני 30 שנה אחרי שהגיע לגרמניה.
לפני 32 שנה, לא נסעתי לגרמניה, נסעתי לרבי, עצרתי ליום אחד אצלו והמשכתי אחרי כמה שעות. עצרתי אצלו, אז אני אומר לו, אז הוא בא ומביא אותי לאכול, הוא אומר לי, איזה אוכל אתה רוצה? מאנגליה או מאיטליה? הוא מביא גם מפה, לא היה לו שום דבר קשה לא היה לו שם. והיום בלי עין הרע, מה שיש שם, הייתי איתם פעם שבת השלוחים של כל השלוחים של גרמניה, בלי עין הרע מה שיש שם היום. עכשיו, מה זה בעצם? לגלות את הכוחות של האדם. אם אותם שליחים היו באים ונהיים עובדים באיזה מקום או מה, אתה לא יודע מה היה יוצא מהם. ופתאום כל אחד מהם, אף אחד לא עובר קורסים. רק יש בתוך כל אחד מאיתנו יש יכולת לעשות המון. אין קורסים ליציאה לשליחות. לא קורס בניהול כספים ולא קורס בהרצאות. אף אחד לא לומד שום קורסים. שולחים אותך, לך. תלך לשם, תתחיל לעבוד. הוא מתחיל לעשות ואתה מגלה כוחות נפש שאתה לא יודעת שיש לך אותם בכלל. שכאדמו הזקן אמר לאותו גוי, אמר לו, איקה, זו שאלה נצחית שהשם שואל כל אחד. אל תבזבז את הזמן שלך על כלום, תעשה כי נתתי לך כלים, נתתי לך כוחות, בוא תנצל אותם, בוא תעשה. ואנחנו יכולים לעשות המון. אנחנו היום צריכים לעבוד הרבה על אהבת ישראל. כי הדבר שחטאנו בו, בגדול, ולא אף אחד לא אשם בזה, אבל זאת הייתה מציאות, שעד יום כיפור עדיין, האחרון, היינו בשנאת אחים. לא משנה כרגע מה הסיבה, אבל זאת הייתה מציאות. הארץ התפלגה בשנאה מטורפת. ולחשוב על זה שביום כיפור הייתה מריבה בתל אביב על התפילה. ביום כיפור, על המחיצה, לא, איזה מחיצה הייתה שם כבר, אפשר לחשוב שזה היה מחיצה של ברזל, מה היה שם כבר, קצת פרחים, אבל הייתה מריבה ושנאת אחים ביום כיפור. שהשם ישמור למה הגענו. אנחנו יכולים לתקן את זה על ידי אהבת חינם. רק ככה אנחנו יכולים. והיום יש עם ישראל היום מאוד ער, מאוד מאוד ער. רק תסלחו לי שאני כבר לא יכול עוד הרבה, כי אני הבטחתי ב3, יש היום עוד כמה אירועים שאני צריך להיות. מי? עוד שיר. כי אדמון ממקב עושה היום הכנסת ספר תורה, לזכות יש לו בן מיוחד. לייביש. הוא כתב לכבודו ספר תורה ועושה, אז הוא ביקש ממני שבקור ב3 הוא כותב כתיבת אותיות, ואני הבטחתי לו שאני מגיע אתמול. לא, בסדר. אז רק אני חייב בסדר, רק אני אומר ככה, בואו נעשה דבר כזה. 3 זמן חב"ד זה בסדר. 3 זמן חב"ד זה בסדר. זמן מה כזה? אז זמן חב"ד, אני משתדל שהמושג הזה לא יהיה. אני משתדל מאוד לא לעמוד במושג הזה. כי אני, ברוך השם, הייתי אצל הרבה, 3.5 שנים, אף פעם לא הייתי שום חב"דניק בנושא הזה. אף פעם הוא לא היה חב"דניק. זמן, מי שיודע מה זה זמן תפילה ומה זה זמן לכל דבר, אין אצלו לאחר. אין לאחר. ואם הרבי היה יוצא 5 דקות לאיחור במנחה, היה שולח למזכיר להגיד שהוא מאחר ב5 דקות. שידעו שלא יחכו לו עכשיו. גם אפילו כשנסע הביתה, אז אני שמעתי באוזניים שלי, הוא היה מסתכל עליו הביתה לרבע שעה 20 דקות, היה שולח להודיע שהוא מאחר לכמה דקות. אנחנו לא נעשה את זה 10 שנים אחרי החתונה, הוא עשה את זה 5 שנים אחרי החתונה. לא הודיע שהוא מאחר בכמה דקות, אז אצלו זה לא היה. טוב, בואו נסיים דבר אחד. לפני שאנחנו נסיים באיזה שיר שמח, אבל רק נזכור את השאלה שהרבי שאל, שאותו גוי שאל את הרבי, שאייקה, הרבי אמר לו, זה צריך לשאול את עצמנו. כל אחד יכול לעשות יותר. כל אחד יכול לקרב עוד יהודי. כל אחד יכול להשפיע על עוד אחד. וכשעם ישראל הוא ער עכשיו, בואו ננצל את הזמן הזה שיש כזאת אחדות בתוכנו, לא רואים את הפילוגים, ברוך השם. מקווה שהתקשורת לא תקלקל את זה. אבל באווירה, יש אווירה היום של אחדות. וצריך לדאוג הלאה בעזרת השם לאחדות הזאת שהיא תמשיך הלאה, כי רק עם האחדות הזאת, אם כל השלטים ביחד ננצח, גם לא רק ננצח בעזה, גם ננצח את הרע בכלל. אם אנחנו נהיה ביחד, ברכנו אבינו כולנו כאחד. כשאנחנו ביחד, אז יש ברכנו אבינו. כשנהיה ביחד, ושבעזרת השם נעזור אחד לשני, וניתן אחד לשני, ונזכור לעצמנו ונזכיר לעצמנו שאנחנו עם אחד שצריכים להיות ביחד, אצל כל אחד יש נשמה יהודית, ואנחנו צריכים רק להעיר אצל כל אחד את זה, לחיים, לחיים. חיים, חיים, חיים. נתחיל ואני אהיה תחבר, אחרי זה אני... בשלום נפשי
האדמו"ר הזקן אמר שמי שישתתף בשמחה שלו הוא יוציא אותו מן המיצר למרחב, מן הגשם אל הרוח ומן הגיהנום. ואני אתך
חברים, תודה רבה לרב דיסקין היקר, הרב של קריית אתא, תודה רבה לכבוד הרב. תודה רבה לעמית משה, מגיע לעמית כפיים, ולשטרו היקר, תודה רבה. תודה רבה לאילן פרק, ולאישי, ולמוישי, ולכולם, ולאבי, אבי מאור, ויוחאי מאור, ולכולם, כולם יישר כוח גדול. לעובדך באמת, לקהל ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. Tupa, tupa,